אני באמת מאוד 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 נהניתי, זה מאוד כיף לראות פתאום את כולם ביחד, זה לא טריוויאלי, זה גם בתקופה הזאת, זה גם לא משהו שקורה יותר מדי פעמים, זה דבר אחד. ואני גם איכשהו קצת מסכם פה איזה שנה, פחות או יותר. שנה וחודש. אני חושב שמעבר לזה ששנה וחודש מאוד אינטנסיביים, גם קצת מאתגרים, קצת שונים. שנה קצת שונה. אני לא תכננתי אותה ככה, אני לא יודע מה הוא תכנן למעלה, אבל זה כבר שלו. אז זהו, אז באמת, אני רואה... מה ששלו שלו. כן, מה ששלו שלו. זו הזדמנות מאוד טובה להודות, באמת, לכולכם, לכל אחד ואחד מכם, על השנה הזאת. מה, אתה עוזב את הארץ? מה זה הסיכום? כן, כן. תודה לכולם. בסוף אני אגיד, בסוף אני אגיד. גם גיל התחיל ככה בהתחלה, אתה זוכר? זה סיפור, ובסוף... די, די עם הרעיונות שלכם, יאללה, קדמו. זה הגיבוש הראשון שלך, לא? אני? לבד, לא, ראשון, קודם היה פרידה מגיל, גיל, הוא היה אורח, נספח. אני הייתי נספח, נספח צה"ל. בקיצור, מה התחלתי להגיד, אז שנה שגם מאוד כיפית הייתה מבחינתי, אני חייב להודות. אני מניח שחלקכם יותר אוהבים, פחות אוהבים את הסגנון שלי, אבל זה לא נורא. התרגלו. זו רק ההתחלה. אבל אתה יודע שזה כיף להתחיל מקום חדש ולקבל אתגרים כמו קורונה, כמו... אני מאוד נהנה מאתגרים, אני חייב להודות, אני... חלמת על דבר כזה, לא נראה לי. אני תכננתי את זה. אם תכננת, אז אתה מסודר. זהו, מחכה לנו שנה לא פחות מאתגרת. ואנחנו... בעזרת השם, בתחילת, אחרי שיאושר תקציב והכל, אנחנו נעשה גם עוד איזה פורום כזה, נציג, אם לא יהיה פורום רחב יותר, אז נציג את התקציב ונראה בדיוק מה תוכנית העבודה. תקציב דו-שנתי או? מה זה? דו-שנתי. אנחנו לא בכנסת עכשיו, הלו. זה יהיה חד-שנתי, כלומר לא תוכלו להדיח אותי באמצע, יש לכם שנה אותי. אבל ימונה לו ממלא מקום, הוא יעשה איתו חצי-חצי. אם יש מתנדבים לממלא מקום, אני... לא תודה. אתה יודע, כולם פתאים. נראה לי שאלון בונה על זה. רוטציה. תשמע, כולנו אמרו אנחנו מבטאים בו השקט, אז אני לא יודע. אבל הוא כמו ביבי, הוא יבטיח לי ובסוף הוא לא... נראה לי שאם הוא יבטיח לך... אני אוכל, אתה יודע מה? אתה בחצי הראשון. אתה בחצי הראשון. נראה לי שאם הוא יבטיח לך הוא גם יקיים אלון. אין לו עצם בלשון, אין לו. אני חושב שאני גנץ, אז הוא טועה. זהו, בקיצור, חברים, באמת הרבה הרבה תודה, והרבה תודה למארגנים, לכל מי שארגן פה, ומי שקנה, ומי שישב על האש, ומי שדאג לאווירה הטובה והכל. ובאמת, היה אחלה. היה מאוד טעים. אני מאוד מודה לכם. היה טעים, היה כיף. שיהיה לכולנו נסיעה טובה הביתה. תודה רבה. ושנה טובה. תודה לכולם. בחודש הבא.